מחלוקת ראשונים. מהי השירה הזאת? יש אומרים, כל התורה. כל התורה נקראת שירה. שיטת רש"י, שזה הזינו. וכן שיטת הרמב"ן. כי אחר כך יש הזין, זה שירה. שיטה שלישית, רמב"ם, הלכות יסודי התורה, זה הזינו, אבל זה כל התורה. כתבו, כלומר, כתבו לכם תורה שיש בה שירה זו, לפי שאין כותבים את התורה פרשיות פרשיות. אסור לכתוב פרשייה אחת, או ספר אחד, או פרק אחד. צריך לכתוב כל התורה כולה. ולכן כאשר כתוב, כתבו לכם את השירה הזאת, זה הולך על כל התורה כולה. תגידו, אבל יש פה חומשים בראשית שם. עת לעשות לשם הפרו תורתך. אי אפשר להכריח ילד שהולך לתלמוד תורה לסחוב ספר תורה שלם. לכן התירו לכתוב ספר אחד וכן הלאה. למה אסור? כי תורת השם תמימה. כל התורה כולה היא עניין אחד. כמו שכתוב באורות התורה, שם אחד, הגה אחד, אומר אחד. הכל מסביר את הכל, הכל משלים את הכל. אם חסר לי מילה אחת, זה לא רק המילה הזאת חסרה, הכל חסר. חכמים רצו לגנוז ספר קהלת, כי מצאו דברים שנראים כאילו סותרים דברי תורה. שמח בחור בילדותיך, עד שבסוף תרצו, זה לא סותר, ברוך השם. קושיה, אם יש משפט אחד שהוא בעייתי, בגלל זה לגנוז כל ספר קהלת, תוריד את המשפט הזה, ויש לנו ספר קהלת בלי משפט אחד. לא, אין דבר כזה. ספר קהלת הוא חטיבה אחת, מראש עד סוף. ואם חסר משפט אחד, הכל משתבש. משל למה הדבר דומה? אם חסר לך ג'וק אחד במחשב, הוא כולו משתבש. או משל יותר מתאים לענייננו. סימפוניה, יש שם תזמורת, מנגנים שעה וחצי, ודילגו על משפט מוזיקלי אחד. גמרנו. הכל נהרס. זה לא... זה אי אפשר. איך קראו לו? ברליוז. צרפתי. מלחין. הוא הלך עם חברים לאיזה קונצרט. דילגו כמה שורות את הסולו של הכנר. הוא קם ואמר, דילגתם. אמרו לו, שט, והוא צעק, והחברים צעקו וירדו, כי הם היו למעלה, איפה שזה זול,
היה סטודנט צעיר, עשו בלגן, קראו את כל הניירות וזה, עד שיגיע משטרה ברחוב. כלומר, זה מנפשו, שדילגו דבר אחד, זה לא יכול להיות. או אתה הולך לקונצרט, ובמקום לנגן דו, הוא ניגן לה. וזה שערוריה. כולם קמים בזם ויוצאים. חבר'ה, אדם נידון על פי רובו. אז לא, צריך, הרוב הוא טוב. אז יש לך דבר אחד. לא. אין דבר כזה. כל ספר קהלת הוא אחדות אחת. וכל ספר משנה. וכל ספר תהילים. וכל התורה כולה. אי אפשר לכתוב רק חלק. אבל עת לעשות לשם, ילדים, טוב, נו, מה נעשה? ויהי להם דבר השם. צו לצו, קו לקו, זה ירשם, זה ירשם. עוד חתיכה, עוד חתיכה. לא נכון. זה דבר אחד שלם. השם אחד, העולם אחד, התורה אחת, כל האידיאלים אחד. הכל אחד. אם כן, יש שיטה שכל התורה היא שירה, אבל היא לא שירה. האזינו היא שירה. אני מבין, ככה כתוב. גם שירת הים שירה. על יבי הרנולה, כתוב, לבינה, על גבי הריח, שירה. אבל איפה התורה? היא שירה. השאלה, איך אתה מגדיר שירה? זאת השאלה העיקרית. גם בהדר היקר, הוא אומר, זה סימפוניה שלמה, כל התורה, גם כל הגמרא, הכל. אמר, שכחתי מי, בשם הרב קוק. אחד מהסופרים בדורו, כשם שיש חוקים לשירה, יש שירה לחוקים. מה זה חוקים לשירה? אתה רוצה לכתוב שירה, אז יש כל מיני כללים, האורך, כמה מילים, כמה הברות, זה ידוע. אז יש שירה לחוקים. ולא, אפשר לומר התורה, דבר יבש, מייבש את האדם, לא נותן לחיות, לא נחמד, לא נכון. התורה היא שירה. כדכתיב, גנזי הראייה, קוף למד זין, ראוי לדעת שאין שום חוק של אכבדה נמצא כלל. אין אף מצווה המכבידה על האדם. עבודת עבד משועבד היא ממש קטנות ועיוורון. אבל משה עבד השם. נכון, עבד השם. אבל לא במובן של הכבדה. החוק הוא הטוב היותר שלם. זה שלם החוק. כל מצווה, לא חסר כלום. זה לא חסר כי זה כבד. והמשל היותר מתאים בזה לא חוקי התורה הוא חוקי היופי והשירה. כתבו לכם את השירה הזאת. והמצוות, כולן, הם ממש גן עדן עצמו. אפשר לסגור את הדלת. שכר מצווה, מצווה.
אתה לא צריך שכר נוסף למצווה. השכר של המצווה היא המצווה. והעונש של העבירה היא העבירה שמציקה לך. המצווה משמחת אותך. לא צריך גן עדן, זה כבר גן עדן. על ידי החפץ הטוב והרגל מכירים וחשים את האמת הזאת. לא מיד חשים. אמר, כתב החתן של הרב קוק, מובא בגנזי הראייה, אני לא מתורה, אני לא מרגיש. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. אחר כך אומר, לא, תרגיש. עילוי, שירה, אבל זה לא מיידי. רמב״ם, שמונה פרקים, פרק ב'. החולה טועם את המר מתוק ואת המתוק מר. החולה רוחנית, נפשית, טועם את המצוות מר. ואת העבירות הוא טועם מתוק. אם כן, התורה היא שירה שמתנגנת באדם. עדר היקר ממחת. שירה אלוקית גדולה ואדירה. שיר ידידות. כל מצווה וכל הלכה יש לה תכונה מוזיקלית מיוחדת. שכנסת ישראל מקשיבה אותה ומתענגת עליה. עדר היקר עמוד ממחת. כלומר, אם מישהו שואל אותך, מה אתה עושה בחיים? אני? בית ספר גבוה למוזיקה. או, סוף סוף דבר נורמלי ולא סתם. איזה אני עומד בחוץ, בעל הבית בפנים. כל הלכה יש לה תכונה מוזיקלית מיוחדת. ההלכה הזאת זה דו, זה רה, זה לה במול, זה דו דיאז. וגם יש יותר קצר, יותר ארוך, יותר גבוה, פחות גבוה. כל מצווה יש לה מנגינה מיוחדת. כתבו לכם את השירה הזאת. קובץ, א', קוף, סמך, ה'. האמונה היא שירת החיים, שירת המציאות, שירת ההוויה. והשירה היא ההשגה היותר חודרת, יותר פנימית, במעמקי מהות המושג בתוכנו הפנימי, מה שאפשר כלל, להשגה הפרוזית. אתה מדבר בפרוזה, אתה לא יכול לרדת לאותו עומק של השירה. ההרמוניה, כל צליל לחוד, הוא לא שווה, אבל יחד זה הרמוניה מופלאה. לא מדבר על המוזיקה המודרנית, זה קקופוניה, רעש בכל הכיוונים וכולו, וזה אי אפשר לשמוע כלום. יש גם ישיבות בסודה, בזמירות, כל אחד שר לחוד, לא ישיבה הזאת. אם כן, על מה דיברנו? פרוזה. פרוזה לא יכול לבטל שירת ההוויה, השגה הכי חודרת. אוי לא! למי שרוצה לאבד מן החיים את הדר השירה שלהם, הוא מאבד את כל התוך של החיים ואת כל האמת שבהם. הפרוזה כולה היא תוספת את ערכה. מפני שהיא נסמכת על שירת החיים. אנחנו נגד פרוזה, אבל נשמת הפרוזה זה השירה. הרב קוק, מה שהוא כותב
זה סגנון שירי. לא מדבר על השירים שהוא כתב. יש שם מודפסים בסוף אורות התשובה. לא. מה שהוא רגיל, כל מה שהוא כותב, זה בשפה שירית. זה חידוש. אף אחד עד הרב קוק לא כתב עיונים רוחניים, אמוניים, בשפה שירית. יש שכתבו משלים, בגמרא, או משלים של רבי נחמן. אבל היחיד שכתב בשירה זה הוא. כתר מלכות רבי שלמה בן גבירול, שספרדים אומרים ביום כיפור, ואשכנזים בראש השנה. אבל גם שם, הוא לא מסביר דברים לאט לאט. הרב קוק הוא כותב בשירה, זה תופס את השכל, זה תופס את הרגש, זה תופס את הדמיון, זה תופס את כל האישיות. הוא הראשון. הרי מה שהוא מסביר זה סתרי תורה. קשה מאוד להסביר סתרי תורה. אפשר על ידי משלים. אריזל, משלים, מההתחלה עד הסוף. אבל מי שלא מבין את המשלים, הוא לא מבין כלום מאריזל, במקרה הטוב. ובמקרה הלא טוב הוא חושב שהוא מבין את המשלים, ושהמשלים זה הפשט. אז הוא עושה קטסטרופה, חורבן. כמו שבתאי צבי, שמרי שמרכב וכו'. והרב ז"ל, בגלל שהוא כותב בסגנון שירי, הוא מצליח להסביר סתרי תורה. תהיתי, יש עוד ספר כזה. התורה. התורה. היא גונזת סתרי תורה. ברור. פשט, רש, רמש, סוד. אבל זה כתוב בצורה שירית, התורה. כמה, זה מדבר אל השכל, אל הרגש, הכל. קובץ א' תקוף ד'. האמונה היא שירת העולם העליונה, ומקורה הוא הטבע האלוקי שבעומק הנשמה. זה בוקע מהנשמה הפנימית האלוקית של האדם. העונג של ההסתכלות הפנימית של עושר אינסוף. התורה הקצובה, כן, לא, מותר, אסור, ציצית כזה כזה, היא בנויה על פי המסקנה של שירת קודש עליונה בתקציבתה המעשית. תקציב לא מובן תקציב כספי. קצוב, סגור, מדויק, ציצית כזה, תפילין כזה. הלכות מדויקות, אבל הלכות המדויקות הן יונקות משירה עליונה. שאלה מביכה. האם אנחנו גם יכולים לכתוב בשירה? תשובה. איגרת פתית לרב דוקטור זיידל, תלמידו, איגרת ארוכה מאוד, קילומטר, בו הוא מסביר איך צריך ללמוד. כל אישי, תקוותי, וחפשי, שהתרגלו הצעירים, בעלי הכישרון, ללמוד בגרסה תחילה, ואחר כך בעיון, את החלק המוסרי והמדעי שבתורה. זה לימוד אמונה. הביטוי לימוד אמונה לא היה קיים בזמן הרב קוק. אז הוא קורא לזה מוסרי מדעי. בגרסה, לעבור ובעיון. כלומר, אני רוצה להקים ישיבה שילמדו אמונה גם בעיון. שהוא כלל תורת הלבבות. ספר חובות הלבבות,
התורה של הלבבות. הלכה, מה אתה צריך לעשות? אמונה, מה אתה צריך לשים בלב? שכללם, הנה, שכללם החסיד בחובות הלבבות בכללים קצרים וכוללים בספרו. הוא אומר בהקדמה, אני לא יכול לדבר על כל הנושאים, זה קילומטרים, אגיד את הדברים העיקריים בתמצית, וגם ככה זה ספר רבה. הלימוד מתרחב והולך בהדרגה, בקביעת עת, קביעות עת. לומדים אמונה, לאט, בהדרגה, יותר עמוק, יותר עמוק, ושעה או שעתיים בכל יום. גם רבינו הרב ציודה. לא ללמוד אמונה יותר משעתיים, ולא פחות משעה. לא מדבר אחד, הוא בא מישיבה תיכונית, הוא יבש כמו מקל, רוצה ארבע שעות, שיהיה ארבע שעות. זמני, תרופה. עד כדי רכישת השקפה הגונה ורגש פנימי על החלק המוסרי והיוני שבתורה. רגש והשקפה, שכל. לקלוט את ענייני אמונה ברגש ובשכל. וזה יעדן את הרוח וישובב את הנפש עד שימצא אדם את עצמו מוכן ומוכשר לדרוש ולחקור. יותר, קודם הוא לומד בבקיאות, בחריפות, אחר כך הוא חוקר. ידוע, קודם לומדים, אחר כך חוקרים. הסקט, הס, תקשיב, וקטט, קושות תירוצים. למי גמר? והדר למסבר. קודם ללמוד, אחר כך לומר סברות. וימלא אומץ לב וגבורה, כי השם הורי ואישי ממהירה. וכן, כך תהיה ההתעסקות בהלכות דעות. עוד מילה נרדפת, שבתורה, עושה פריה, עד שהפלפול, החקירה, הביור והחידוש, בעיניים הללו, יהיה מצוי אצל כל צעיר בעל כישרון. כמו שבלימוד גמרא, יש פלפול, חקירה, ביור, חידוש, אותו דבר יהיה בענייני אמונה. זה מה שאני רוצה. יהיה מצוי אצל כל צעיר בעל כישרון. לא כישרון אין טענות. כמו שהוא מצוי ברוחה שהם בחלק המעשי. שגם בחלק המעשי, בגמרא, פלפול, חקירה, ביור. ואז יעשה את פעולתו, לימוד אמונה, עד שאפילו את הצד המעשי ירומם ויחיד. ירומם ויחיד. על ידי לימוד אמונה, הוא מבין סברות. והסברות האלה עוזרות לו לבנות סברות בגמרא. על כן, בראותי דבריך, שכתבת, אתה, דוקטור זיידל, במחקר הדברים העיוניים שבתורה, אתה חוקר בענייני אמונה, ובקריבך אליי שאלותיך, ואתה שואל אותי שאלות. שמחתי ואמרתי, הודות לשם, כי לא כל קורא במדבר היה קולי, ואקווה שישוטטו רבים ותרבה הדעת. ברוך השם, אני לא מדבר על הקירות. אמנם, מצאתי נכון להעירך על ההדרגה, לא לדלג. דנו לרחוש בקיאות הגונה בכל ספרי המוסר שעבו לידך. הקל, הקל, תחילה. כי כולם נובעים הם מליבם של גדולי דעה וחכמי לב. פרסיד עליון, אל תזלזל, אל תגיד זה קל. אבל זה גדולי עולם כתבו את הקל הזה. מן הקל אל הקל. ורבים מהדברים האיוניים, אמוניים, אי אפשר להבין על בוריים, אם לא יהיה הרגש גם כן מוכשר כראוי. בלי רגש הוא לא יכול להבין. גם שכל, גם רגש. כמו סיפור שני כנפיים, שכל, רגש. או כמו אדם שתי רגליים, שכל, רגש. בלי רגש, טהור, קדוש, עליון, אתה לא יכול. איך נפתח את הרגש?
על ידי תפילה. תפילה, עבודת השם שברגש. וגם, לקרוא דברים שיש בהם רגש. ועל כן נקראת התורה גם כן שירה. כמו שנקראת מצווה. מצווה? חתוך? כן, לא. תקציב. שירה. רגש עליון. על כן, צריך להסתייע עם הכוח המיוחד להרגיש דברי אלוקים חיים שאינם מתחברים כי אם ללב טהור. אני לא מתחבר, טענה ידועה, כי הלב שלך לא טהור. לכן אתה לא מתחבר. כמו הרמב״ם, אני לא טועם מתוק. כי אתה אמר, מה נעשה? ועל זה מועיל הצד המוסרי שאינו מסור כל כך למחקרים. ביטוי ידוע אצל החסידים. מחקרים. חוקרים. יפה, הוא לא נגד. אבל הצד המוסרי, הפנימי, הרוחני, הם לא קולטים. לכן, הוא רוצה שככה ילמדו בישיבת מרכז הרב. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. שיחה, פרוזה, ככה כתוב בסידור על התריעה. פרוזה, שכלי, ברור, מובן, עליון, נשגב, טהור. לא, שיחה, מה שלומך? מה אהבתי תורתך כל היום, היא? שיחתי. אפילו ראיתי שיעורים של רב אחד, קראו לזה שיחות הרב ציודה. למה שיחות? למה לא שיעור הרב ציודה? כי שיעור, יש לזה שיעור, תקציב, מוגדר. שיחה, זה זורם בכל הכיוונים. מתוך המילוי הפנימי. הנזיר זיכרונו לברכה, דיברנו על זה, היה אצלו הכל מסודר להפליא, נתן שיעור. כל הספרים שהוא מצטט על עדן החלון. ובכל ספר נייר, איפה הוא יקרא? הכל מסודר. אם שאלו אותו שאלה, מחוץ לזה, הוא בענווה מרים ידיים. אבל הרב ציודה זה לא ככה. הוא זרם חופשי. כל שאלה שאתה שואל, לא אכפת, בלי ספרים, בלי כלום, זרם, זרם בכל הכיוונים. כי זה נבע משירה פנימית. אתה יכול לשאול כל מה שאתה רוצה. אפשר גם לראות, שיחות הרב ציודה. זורם לכיוון זה, לכיוון זה, חוזר, מתהלך וכו'. כמו שיחה. שיחה עליונה, שיחה נשגבה. זמרו. זה הרגש. לא רגש, הוא מתרגש כי הייתה ארוחת ערב טובה. כן, באמת טובה. אלא רגש עליון, רגש טהור. איך אומר הרב קוק על רבי יהודה הלוי? מגדולי חכמי הרגש. ושירו לו, שירה עליונה, אמונית. רגש, שכל, אמונה. אני עם זמירות ושירים אהרוג. זמירות, שירים. אמר רבי הרב ציודה, זמירות זה זמר, זה לא משורר, שירים אהרוג, זה משורר.
אבל אתה רק זמר. איך פתאום מזמר הפכת למשורר? כי אליך נפשי תערוג. בגלל ההריגה הפנימית, העצומה, אל ריבונו של עולם, עליתי מזמר למשורר. שירים לערוג. אם כן, גם שיחה, גם זמרה, גם שיחה, זמרה, שירה. השירה, קובץ ח' קכ"ו ד', השירה היא מקור החוכמה. היא באה בדרך הופעה. מה זה הופעה? הרב"ד כותב, רוח הקודש הופיע בבית מדרשים. אז מה זה רוח הקודש? לא. זה בין שכל לרוח הקודש. שמונה מדרגות כמבואר באורות הקודש כהרא אלף בסוף. רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, נבואה שאחר תחיית המתים. שכל, רוח הקודש. אבל כמובן, יש הרבה מדרגות בין שכל לרוח הקודש. אז יש רוח הקודש, וגם במדרגות. רוח הקודש יש הרבה מדרגות, וכל דבר יש הרבה מדרגות. אז לפעמים אדם, הוא לומד בשכל, אבל יש לו איזה מין הברקה ממרומים. מתנה. מתנה מהשם. השירה היא מקור החוכמה, היא באה דרך הופעה. כמובן בשביל הופעה צריך שכל טהור ולב טהור ורגש טהור. דרך המשכה של חסד מתכונת הנשמה. מתוך הנשמה יש לו מתנה, חסד מריבונו של עולם, והחוכמה באה אחריה לפרט את פרטיה. זה מותר וכן הלאה וכן הלאה. כל זה אגב הוא מדבר על השירה שלנו. לא על השירה של הגויים, הם השירה האומית של האומה שלנו. אינה יכולה לקבל הרכבה, אי אפשר להרכיב מדברים אחרים. שירת ישראל מוכרחת להיות שירה אלוקית, שירת קודש קודשים, ומרחבי החיים של שירת אמת זו מתפשטת על כל גדות החיים הישראלים, כל המעשה והמפעל, כל הכיווי והייחול. קובץ ג' ק' ע' ט', מה זה פה? הכל קובץ. לא, הבאתי אגרות. וגם גנזריה. קובץ ג' ק' ע' ט'. השירה היפה אינה מבקשת לה מגמות, אלא היא יוצאת היא מרוח אלוהים. שבנשמת המשורר. זה בוקע ככה. באופן טבעי. הרב קוק, זה לא שהוא ישב כמו תלמיד בכיתה ח', בכיתה י"ב, צריך לכתוב חיבור. איזה עבודת פרך. טוב, מה אני אכתוב חיבור? כותב שורה. נתקע, מוחק, עוד. הרב קוק הלך ברחוב, פתאום הופעה ממרומים, דפקה בדלתות לבבו. הוא רץ הביתה, כותב, ממלא דפים, מלא בלי להפסיק. לאן? לא יודע לאן. לאן שזה זורם. עובר מנושא לנושא. וכן הוא בכל יצירה. שהתעלותה ממגמתיות היא עילויה. לא בשביל איזה מגמה, בשביל הדבר עצמו, גם בלימוד גמרא.
אתה לומד במסכת שבת, כן. מה ההלכה לגבי בעל הבית בפנים ואני בחוץ? לא יודע. זה לא מפריע לך? לא. אני לא לומד בשביל לדעת את ההלכה. אני מסכים, בסוף, אסתכל. אבל כן הוא בתלמוד תורה, בידיעתה ובחידושה ובחידוש. כל מה שעושה מתרחק ממגמתיות, הרי הוא מתקרב לציות עליונה, עשה דברים לשם פועלם, ודבר בהם לשמם, אז בא נשמה עליונה מעלמא דחירו, ושורה על האדם. עלמא דחירו. לא משועבד לכלום. זה דומה. בתכנון גינות וגנים, לתכנון הצרפתי ולתכנון האנגלי. גן צרפתי, אולי ראיתם תמונות, ארמון ורסאי, ריבועים, משולשים, הכל סימטרי, ויש פה דרכים, ויש פה הכל מסודר. אנגלי, פה יש איזה שיח, פה יש איזה חור, פה יש איזה ביקה, פה יש שפן שעושה לך קוקו. זה כזה מתפשט בכל הכיוונים, בלי שום סדר. בגלל שהצרפתים יש להם רוח לטינית, מסודרת, נפלי. אני לא מדבר על היהודים הצרפתים. הם לא צרפתים, הם ספרדים. ואנגלים זה הרוח הרומנטית שיונקת מן הרוח הגרמנית הרומנטית. רומן, אתה קורא רומן, עובר מנושא לנושא, אתה לא יודע לאן, הפתעה פתאום, אתה רומן. אז האנגלים הם דומים לגרמנים בזה. אז זה הגינה הזאת. הגינה של האנגלים דומה לגמרא. והגינה של הצרפתים דומה לשולחן ערוך. אבל כמובן, השולחן ערוך הוא מתוך הגמרא. וכמובן, הגינה הצרפתית, בנו אותה מגינה אנגלית. ומה עם הגינה של ראש ממשלת איטליה? זה כבר אמרנו קודם. תלמיד אחד אמר, ראש ממשלת איטליה, היא מדברת כמו הרב טאו. נו, בוודאי. ממשלת אי-טאו-ליה. זה פשיטה, לא חשב על זה? טוב. אל תדאגו. 96% של עם ישראל הם חושבים כמוה וכמו הרב טאו. וגם אצל הגויים. אלה שמשגעים את הראש עם כל השטויות, זה מיעוט קטן, אבל לא אסור להירדם בשמירה, כי מיעוט קטן יכול להרוס את הכל. טיפת מיץ לימון בחלב, כל החלב מחמיץ. כך כתוב, שמן רוקח. כך כתוב, יביא שמן רוקח. נופל לך איזה חרק בשמן הנפלא, אי אפשר כבר לשתות כלום. על מה דיברנו? הופעה. הופעה. הרבה פעמים אדם לומד בשכל וקופצת לו הופעה. גם אנחנו. הקטנים לפעמים. זה קורה. שמשון. ותהי עליו רוח השם. מצורע עד אשתאול. שמשון, הוא מוטרד. הפלישתים שולטים בישראל.
מאות שנים הם שולטים. מה יהיה? מה יהיה? זה לא שיש שתי מדינות. אחת שלנו, אחת פלסטינאית. יש רק מדינה אחת פלסטינאית. איי, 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 איי. מה לעשות? נו. צהל. אין צהל. אין, אין. אין אף חייל אצלנו. אין נשק. יש בכל צהל ששאול יתמן המלך שתי חרבות. אחת שלו, אחת של יונתן. יונתן, גיבור גדול, עמד למעלה, עשה קוקו למחנה פלישתים, עצבן אותם. שלחו מחלקה לתפוס אותו, הוא היה במעבר צר. כל מי שעבר, הרג אותו, לקח חרב, קוראים לזה בצהל השלמת ציוד. כל המסגריות היו של פלישתים. יש מסגריה של יהודים, בחדר האחורי, חרב. מי שצריך לתקן מסגריה, זה. שם גר בן ענת, הוא נלחם עם מלמד הבקר, מקל עם שפיץ ברזל. מצב נורא והיום. איך אפשר לצאת מזה? והוא מסתובב, מצורע, עד השתעול, מדנה ושובר את הראש. ובסוף יש לו רעיון גאוני. אני לבד אהיה כל צהל. הוא הצליח. ואיך שהוא הצליח. ותשקוט הארץ. 40 שנה. הטיל עליהם אימה כזאת. לבד. כמובן, יש הרבה פרטים על זה. עיין הספר שלי שנקרא שמשון. אגב, בציור של העמוד, הוא אתיופי, כי הוא משבט דן. שבט דן היו עם צבע חום כהה. זה מעצבן את האשכנזים ואת הספרדים. תימנים בשעת הדחק מוכנים. אם כן, אז הבריק לו, הבריק לו. תוכנית מאוד מחוכמת, לבד. הקיצור, השירה היא מקור החוכמה, היא באה דרך הופעה. כן. זה לא מה שקוראים היום שירה. יש ישיבה, חוג שירה. זה חרוזים, וזה לא שווה כלום. אלא זה שום ערך של שירה. זה לא בעיה לדבר בחרוזים. הלכתי למשרד של החברה, ופגשתי שם את הפקידה. חברה, פקידה. אמרתי לה, לא, מה שלומך גברת? בסדר, קניתי לי אדרת. פעם הייתי משדר ברדיו, עכשיו אני משדר מן הבית לרדיו, במקום של הרדיו. כל מי שכתב ספר שירים היה שולח לרדיו שיקריאו את השירים שלו. ערימות, ערימות, ערימות בפינה, הם לא קראו אף פעם. זה לא שירה, זה קשקוש. שירה זה מתוך הופעה פנימית. סיכום. אגרות הראייה, אתה רושם? שירה לא רושמים. אגרות הראייה, א' פתת. גנזי הראייה, קוף למד זין. קובץ ח' קוף חף ד' קומץ ג' קוף עין ת' קובץ א' קוף סמכה. קומץ א' תף קוף ד'.
רמב״ם, יסודי התורה, זין א'. מה שכחתי? עדר היקר, ממחת. עולת ראייה, א' ריש. מה? אמרתי. גנזר ראייה. גנזר ראייה. גנזר ראייה, קוף למזיין. טוב. אשרינו שזכינו.